שלום, כאן קובי עזרא, היום אספר לכם על מערכת האנדוקרינית בגופנו, על המערכת ההורמונלית, אז נחכה שכולם יתחברו. היום נדבר, כמו שציינתי, על המערכת ההורמונלית, אז המערכת ההורמונלית מכונה גם מערכת אנדוקרינית, והיא רשת מורכבת של בלוטות ואיברים שמווסתים תהליכים פיזיולוגיים שונים בגופנו, וזאת באמצעות שחרור ואינטראקציה של הורמונים. ההורמונים הם למעשה שליחים כימיים שעוברים דרך מחזור הדם אל תאי המטרה או האיברים. שם הם מפעילים את השפעתם. ולהלן סקירה של מרכיבי המפתח ותפקודים השונים של המערכת ההורמונלית. אז המערכת האנדוקרינית כוללת מספר בלוטות הפרשה שמפרישות הורמונים. למעשה אנדו זה פנימי, קריני זה הפרשה, זה הפרשה פנימית. לבלוטות אלה אין צינורות שמשחררות הורמונים ישירות לזרם הדם. בלוטות אנדוקריניות עיקריות כוללות את בלוטת יותרת המוח, בלוטת ההיפופיזה, את בלוטת התריס, התיירואיד, את בלוטת הפרתיירואיד, את בלוטת יותרת כליה, האדרנל, את בלוטת הלבלב שנקראת גם פנקריאס, את השחלות בנשים ואת האשכים בגברים. בלוטת יותרת המוח, מה שנקראת פיטויוטרי גלנד או היפופיזה, בלוטת ההיפופיזה, היא מכונה גם לעתים כבלוטת המאסטר או בלוטת העל. היא ממוקמת בבסיס המוח באזור שנקרא העוקף הטורקי. אוקיי? לא משנה, לא נדבר על אנטומיה כרגע. הבלוטה למעשה משחררת מגוון של הורמונים שמבססים פעילויות אנדוקריניות שונות בגוף, כגון גדילה, תהליכים מטאבוליים שונים, כמו גדילה חשוב את הורמון הגדילה שמופרשה היפופיזה, יש את הורמון האוקסיטוצין, את הורמון הפרולקטין שחיוני להפרשת חלב, את הורמון ה-TSH, תיירואיד סטימולטינג הורמון שמשפיע על בלוטת התריס, וכמובן הורמונים נוספים, לא נרחיב על כך. בלוטת האצטרובל, הפיניאל גלנד, ממוקמת במוח ומייצרת את ההורמון מלטונין, מה שנקרא הורמון השינה, שהוא מבסס את מחזור השינה והעירות ומושפע מהמקצב הצירקדי הפנימי של הגוף שלנו. בלוטת התריס, התיירואיד גלנד, ממוקמת בצוואר, מאחורי עצם כאן שנקראת קריקואיד, שהיא מייצרת את ההורמונים שמווסתים את חילוף החומרים ומאזן האנרגיה, כמו T3 ו-T4, יש גם את בלוטת מצד התריס, שמייצרת את ה-PTH, פרתיירואיד הורמון, שחיוני על משק הסידן, גם קלציטונין וכו', אך לא נרחיב על כך. מה שכן חשוב לדעת שההורמונים של בלוטת התריס העיקריים הם טירוקסין וטרייודוטירונין, כלומר T3 ו-T4, שהם מבססים את קצב חילוף החומרים, הצמיחה והוצאה אנרגטית בכל הגוף. בלוטת הפרתיירואיד, כפי שציינתי קודם לכן, יותרת התריס או מצד התריס, מייצרת את הורמון ה-PTH שמבסס את רמת הסידן זרחן בדם. כשיש עודף או חסר, יש עלייה ברמות הסידן, או ירידה ברמות הסידן, ועלייה ברמות זרחן, זה סוג של נדנדה כזאת. בלוטת יותרת הכליה, או האדרנל גלנד, בלוטת האדרנל, היא ממוקמת על גבי הכליות, על גבי שתי הכליות, יש שני בלוטות כאלה בעצם, שמפרישות הורמוני סטרס בעיקר, כמו קורטיזול ואדרנלין, שמעורבים בתגובת של לחץ, או משחקים גם תפקיד חיוני בחילוף החומרים, למשל עלייה ברמת הקורטיזול גורם לעלייה ברמות הסוכר, שזה הורמון סטרס שמכין את הגוף שלנו להילחם או לברוח, ולכן שלוקחים תרופה שנקראת קורטיזול, שזה ההורמון הטבעי, או קורטיזון, שזה ההורמון הסינתטי, שהיא גורמת לעלייה ברמות הסוכר בדם ולכל מיני תגובות נוספות. כמובן אם יש לכם שאלות תשאלו אותי כאן בתגובות, אבל כמובן בחזרה על החומר, אז לא צריך כאן לשאול כרגע שאלות, קודם כל נרוץ עם ההרצאה, החזרה, ואחר כך נדבר על שאלות בסוף. אז הקורטיזול שמכונה לעתים קרובות גם הורמון סטרס, ממלא תפקיד חשוב בחילוף החומרים, בתפקוד מערכת החיסונית ובמצבי לחץ של הגוף. במצבי לחץ כרוני יש עלייה של רמת ההורמון הזה שגורם לכל מיני בעיות, הוא מוציא סידן מהעצם ולטווח ארוך גורם לאוסטופורוזיס, הוא מעלה את רמות הסוכר בדם ויכול ליצור עד כדי סוכרת, לטווח ארוך כמובן, לא בכדור אחד שבולעים, אלא אם לוקחים זה לטווח ארוך ונוסיף על זה כל מיני גורמים סיכון כמו השמנה וכאלה דברים, הקורטיזול גם גורם לנו לצבור שומן בעצם, אז לא נרחיב על כך, דיברנו על כך בפעם שעברה. והורמון נוסף שנקרא אפינפרין או אדרנלין, שהוא מעורב, כמו שציינתי, ב-fight or fly, ילחם או ברח, הוא מגביר את קצב הלב, מרחיב את דרכי הנשימה כדי שנוכל את נתיבי האוויר שלנו, כדי שנוכל לשפר את הסירקולציה ולרוץ יותר מהר, לברוח יותר מהר, אוקיי? אז הוא תומך בפעילות גופנית ובמצבי לחץ,
ככה שאם נמר תפס אותנו בג'ונגל ואנחנו רוצים לברוח, אז מאגרי האנרגיה, מערכת הנשימה והכל יהיה יותר יעיל, בעצם נוכל לברוח בצורה יותר מהירה ויותר טובה, ולא להתערף על ידי היצור הזה, כן? אז נורפינפרין פועל לצד האפינפרין, שיש את הנורדרנלין והאדרנלין, כפי שציינו, כדי לבסט תגובה של לחץ ושליטה בלחץ הדם כמובן, תגובה לסטרס וכולי. גם ישנו את ההורמון אלדוסטרון שמבסט את רמות הנטרן והאשלגן בדם, הוא משפיע על לחץ הדם ומאזן הנוזלים. בלוטת הלבלב, שבלוטת הפנקריאס, היא בלוטה שממוקמת מאחורי הקיבה ומייצרת שני הורמונים עיקריים, יש למעשה 4 הורמונים, אבל 2 הורמונים עיקריים, זה אינסולין וגלוקגון שעובדים ומבסטים את רמות הסוכר בדם. האינסולין מוריד את רמת הסוכר בדם והגלוקגון מעלה אותה. וככה הם שומרים על איזון, מונעים היפו והיפרגליקמיה. האינסולין למעשה מבסט רמות החילוף חומרים של הגלוקוז, ומאפשר לתאים לקלוט את הגלוקוז מזרם הדם, מה שמפחית את רמות הסוכר בדם. כלומר, הוא המפתח שמכניס את הסוכר לתאים בצורה טובה. מה קורה בסוכרת נעורים? אוקיי, שהגוף לא מייצר אינסולין, סוכרת טייפ 1, מה שנקרא, בלשונה, אז הגוף לא מייצר אינסולין, או מייצר כמות קטנה של אינסולין, ואז רמות הסוכר בדם עולות. אין את המפתח שיחדיר את הסוכר לתאים, אוקיי? ההורמון גלוקגון, שפועל בניגוד להורמון אינסולין, הוא אנטגוניסט לפעילות שלו, הוא מגרה את הכבד להמיר גליקוגן, שזה מחסן האנרגיה של הגלוקוז, וכך משחרר גלוקוז למחזור הדם, ומעלה את רמתו בזרם הדם, וגורם לעלייה ברמות הסוכר להיפרגליקמיה. ונעבור לשחלות והאשכים, הגונדות בגברים ונשים. אז בלוטות אלו מייצרות הורמוני מין, אסטרוגן, פרוגסטרון אצל נשים, וטסטוסטרון, האנדרוגן העיקרי אצל גברים. כמובן ש-DHT, דיהידרוטסטוסטרון, שכולם צאצאיו של הטסטוסטרון, אוקיי? דיברנו על כך, על כל התתי הורמונים האלה, חיוניים כמובן לתפקודם של מערכת הרבייה שלנו בגופנו, באישה ובגבר. חיוני כמובן ליצר המיני ולתאווה המינית וכו'. האסטרוגן והפרוגסטרון מיוצרים על ידי השחלות בנשים. הורמונים אלו למעשה מבסטים את המחזור החודשי בנשים. ההיריון הוא מאפייני מין משניים, כלומר ציצי וכו', התפתחות מין משנית. הטסטוסטרון שמיוצר בעיקר בגברים בכמויות גדולות יותר, ובכמויות קטנות יותר בשחלות של נשים, כן, גם לנשים הוא חיוני לתאווה מינית. הטסטוסטרון אחראי להתפתחות של רקמות הרבייה הגבריים, ומאפייני מין גבריים, מאפייני מין משניים, כמו קול יותר עבה, שיער בגוף, בפנים וכו', ומאפיין נשים מגברים, בעצם הורמוני המין בעצם, כלומר אם ניקח אישה ונזריק לטסטוסטרון לטווח ארוך, היא תתחיל לצמיח שיער ולהיות יותר עם קול כזה, יותר בס כזה וכו'. אז כמו שציינתי, הורמונים הם למעשה שליחים כימיים שמיוצרים על ידי בלוטות אנדוקריניות ועוברים דרך מחזור הדם לתאי המטרה ולאיברים. לכל הורמון יש תפקידים ספציפיים והוא משפיע על תאים או איברים ספציפיים, ולמעשה שחרור ההורמונים מרוסט היטב כדי לשמור על ההומאוסטזיס בגוף, על השאיפה ליציבות בגופנו, במנגנונים של משוב, הכוללים את ההיפותלמוס, את בלוטת יותרת המוח ובלוטות הקיפיות, שעוזרים לשלוט ברמת ההורמונים. למעשה לולאת משוב שלילית מבוססת על ידי הפרשת ההורמונים כדי להבטיח שהמשוב יישארו בטווח צר, שלא יהיו שינויים גבוהים או רבים מדי ברמות ההורמונים. למערכת ההורמונלית תפקיד מכריע בביסות רחב של תהליכים פיזיולוגיים, לרבות חילוף החומרים, גדילה והתפתחות כפי שציינתי, גם על מערכת החיסון, מערכת הרבייה, לחץ דם, איזון אלקטרוליטים ונוזלים בגוף. ולמעשה חוסר איזון במערכת ההורמונלית עלול להוביל למצבים בריאותיים שונים. לדוגמה, תת או יתר פעילות של בלוטת התריס, כלומר אם יש היפרתירואידיזם, פעילות יתר של בלוטת התריס, יהיה דופק מואץ, יהיה כל מיני תסמינים, הבן אדם יהיה נטייה להיות יותר רזון, יהיה לו כל מיני תסמינים כאלה שנותנים גם את היוד רדיואקטיבי כדי להרוס חלק מהבלוטה. אם זה בהיפו, אז יהיה יותר רגוע, יותר ישנוניות, יותר נטייה לנשירת שיער, יותר עייפות, יותר דיכאון וכו'. גם יותר עלייה ברמות הכולסטרול, ודיברנו על זה כבר. כמובן שכל זה קשור לתפקוד לקוי של בלוטת התריס, ולמעשה שינויים הורמונליים מתרחשים גם במהלך גיל ההתבגרות, בהיריון ובלידה, בגיל המעבר, ומושפעים מהרווחה, מהפיזיולוגיה, מהרגישות, אפילו הפסיכולוגיה שלנו.
אז לסיכום, המערכת ההורמונלית למעשה היא רשת מורכבת שמאפשרת תאום בין חלקים שונים, בעיקר מערכת העצבים שמשפיעה על המערכת ההורמונלית, אבל כמובן גם חלקים נוספים בגוף, והיא מבטיחה תפקוד תקין של תהליכים פיזיולוגיים בגוף כדי לאזן ולווסת אותם. וכמובן, שוב פעם, אם יש לכם שאלות, תשאלו אותי כאן בתגובות ובשמחה אשיב לכם.